חברים, אני נמצא בשכונת יוסף טל. לאחרונה קיבלתי שלווק, דירת 3 חדרים להשכרה, כניסה מיידית. בואו נראה אותה. פינת אוכל, מטבח משופץ יפה, משודרג, מרפסת שירות, פינת אוכל, יש לנו מזגן בסלון, סלון גדול ומרווח. הדירה מוארת מאוד. חדר ראשון, חלונות חדשים, אמבטיה, שירותים בנפרד. זה החדר השני. לפרטים נוספים צרו איתי קשר בטלפון 054-947-4720. אני אסמוע עמוס, סוכן נדל"ן.